הסיפור של התנועה לזכויות האזרח בארצות הברית מסופר כמעט תמיד דרך רגעי השיא של התנועה שהתרחשו בשנות ה-50 וה-60, כשהמוני אפריקנים-אמריקנים בתמיכה של ציבור לבן הולך וגדל, התארגנו למחאות ציבוריות רבות רושם שהצליחו להביא תוך שנים ספורות לפירוק משטר ההפרדה הגזעית במדינות הדרום. אנחנו אוהבים להיזכר בחרם היעיל על חברת האוטובוסים בעיר מונטגומרי שהתחיל בעקבות מעצרה של רוזה פארקס. אוהבים להיזכר בתמונות מהמצעד שיצא מהעיר סלמה שמראות את מרטין לותר קינג, מנהיג התנועה, פוסע שלוב זרוע עם רבנים, כמרים ונזירות. וכמובן, אוהבים לחזור על התמונות המסעירות מעצרת הענק בוושינגטון, בה נשא קינג את נאומו הבלתי נשכח, יש לי חלום. אבל בניגוד למה שנדמה, התנועה לזכויות האזרח לא נולדה בשנות ה-50 ולא הצליחה לגייס לשורותיה המוני תומכים תכף ומיד. ההישגים של התנועה בעשורים שלאחר מלחמת העולם השנייה נבנו על עשורים ארוכים של עבודה שחורה, סיזיפית ושוחקת, עם מעט הישגים והרבה כישלונות. את ראשיתה של התנועה אפשר לתארך לשנת 1909, כשקבוצה קטנה של פעילים שחורים ולבנים הקימה את ארגון זכויות האדם הראשון בארצות הברית, ה-National Association for the Advancement of Colored People. הארגון הקדיש את עצמו להעלאת המודעות ולניסיון לגייס תמיכה במאבק בתרבות הלינץ' שהייתה אז בשיאה, וגבתה את חייהם של אלפי גברים שחורים חפים מפשע. בנוסף, הארגון ניהל מאבקים משפטיים נגד החוקים המתוחכמים שעברו באותן שנים במדינות הדרום, ושללו את זכות ההצבעה של אזרחים שחורים, תוך מראית עין של שמירה על עקרון השוויון בפני החוק. פעילים אחרים הקדישו את עצמם למאבק למען זכויות עובדים שחורים, ונלחמו על זכותם של שחורים להתקבל לאיגודים מקצועיים בתעשייה האמריקאית שבאותן שנים היו בשיא כוחם. אפריקנים-אמריקנים אחרים התמקדו בחרמות על בתי עסק שסירבו להעסיק שחורים, או במחאה נגד פרקטיקות של הפרדה גזעית בתעשיית הנדל"ן. כל המאבקים הללו התנהלו בתוך אווירה של עוינות אדירה כלפי שחורים. ומי שלקח בהם חלק נטל על עצמו סיכון אישי גדול. רבים מהפעילים בתקופה הזו לא זכו לראות פריצת דרך משמעותית במצבה הכולל של הקהילה השחורה, ורבות מהדמויות שהובילו את התנועה במחצית הראשונה של המאה ה-20, אנשים כמו W.E.B. Du Bois, A. Philip Randolph, Walter White ואחרים, לא זכו לתהילה עולמית, ואפילו בתוך ארצות הברית רבים מעולם לא שמעו את שמם. הפעילות שלהם, שבנתה את התשתית להישגים של התנועה בשנות ה-50 וה-60, נותרה בצללים גם כיום. בהקשר הזה בולטת דווקא דמותה של רוזה פארקס. בניגוד למיתוס הפופולרי, פארקס לא הייתה סתם תופרת עייפה כשסרבה לפנות את מקומה לגבר לבן באוטובוס שלקח אותה הביתה בדצמבר 1955. פארקס בת 42 הייתה למעשה חברה ותיקה ב-National Association for the Advancement of Colored People ושימשה כמזכירה של ראש הסניף המקומי של הארגון וכמדריכה של קבוצת הנוער שלו. היא השתתפה בכינוסים ובהכשרות, ובשנת 1944, 11 שנה לפני שהפכה לסמל התנגדות בינלאומי, עמדה בראש חקירה עצמאית של מקרה אונס קבוצתי של אישה שחורה בידי גברים לבנים, משימה מורכבת ומסוכנת באלבמה הגזענית והאלימה של אותה תקופה. פארקס השתייכה לאותו דור מדבר של פעילים שעבדו שנה אחר שנה באנונימיות מוחלטת ועם מעט מאוד תקווה לראות שינוי בסדר הקיים. תנועות לשינוי חברתי לא נולדות ביום אחד, מאבקים למען מטרות קשות להשגה יכולים לארוך עשורים ארוכים והם כמעט אף פעם לא מתקדמים באופן לינארי. המאבק של שחורים באמריקה לחיים של שוויון וכבוד נראה אבוד במשך עשורים ארוכים עד שנוצרו הנסיבות שאפשרו לו להצליח. מי שהחזיקו אותו בחיים היו אנשים כמו רוזה פארקס, לא רק באותו ערב הרי גורל שבו החליטה לא לפנות את מקומה באוטובוס, אלא גם שנים ארוכות לפני.